נשאר לשמח מטפל בגינה אבל בכל כוונה משגע את פרידה השכנה החמודה זהו מקס מקסימום יש לו סוד קטן מאוהב במקסימה כמובן אבל במקום להגיד לה הוא תמיד מתבייש מחול שטות קטנה הוא מאוד מתרגש יחד לגלות לזאת אותיות חוויות כמו מצחיקות כי זהו מקס מקסימום ברוכים הבאים לעולמו הקסום הוד דלת דובדבן לשרגל. דבש. דובדבנים עם דבש. לתיקון תכליל. דפים? דגלים?
מחכים. שמקס פגש היום. דבק. די. דחליל. דלעת. דבר. אתם יודעים מה משותף לכל המילים? נכון, הן כולן מתחילות באות ד'. Thank you.